אז מה קורה חברים, פה איתה. היום אנחנו בסרטון של מפת XP, אז בואו נתחיל. עכשיו אני אראה את הקוד של המפה באיתן והקוד של המפה, רגע, זה הקוד של המפה, תראו, רגע שנייה, אני לא יודע אם אתם רואים, אז אני אראה לכם. זה הקוד של המפה, כנסו, שימו פרייבט גיים וזה. אתם גם שהמפה הזאת העלה אותי 8 רמות, והנה רואים הייתי ברמה 81, ואם אתם מחכים פשוט במשחק זה גם יביא מלא XP, אבל יש דרך אחת שיכולה להביא מלא XP. אז הנה זה איתן, ואני אחזור, זה סיים ליטון. זה סיים ליטון, אתם פשוט לוחצים על העצור וזה יעבור לכם אוטומטי, לא צריך לחכות. תראו, מה שצריך זה לקחת נשק כזה מהיר, או זה או סקאר, אני מעדיף את זה. ואז הולכים, תראו, כל פעם שאתם תלחצו על משהו זה יביא XP כל פעם. הנה רואים, מלא XP זה מביא. כאן אתם יכולים גם לראות, זה יביא XP, זה משנה את הגודל מסך. כאן זה גם יביא XP. אם אתם תראו, אבל הדרך הכי טובה להביא XP, רגע, הדרך הכי טובה להביא XP, ופה יש לכם כוונות שאתם יכולים לבחור. ככה אתם לוחצים עליה כוונת ולעשות און, ככה, ואז און, און, יופי. הנה רואים, עכשיו זה גם מביא, אם אתם לוחצים פה, 1, 2, 1, זה גם מביא מלא XP, רואים? אבל הדרך הכי מהירה לדעתי זה פשוט לשים פה ככה, להשתמש בנשק, בגלל זה סולק מהירות. אם אתם תשימו כל לחצן שאתם תלחצו זה יהיה המהירות, זה המהירות הכי מהירה. בגלל זה עדיף לכם ללחוץ על זה או לעשות ככה פשוט, וזה יעלה במהירות מטורפת XP, זה מעלה במהירות ממש גבוהה כל שנייה. לי זה פשוט עשיתי את הבא כמה פעמים, אז זה לא מביא לי כל כך הרבה XP עכשיו, אבל לכם זה יכול להביא מלא, אז כדאי לכם לנסות את הטריק הזה. רואים? רואים, אסור לי ללחוץ על שזה איתי. אתם יכולים גם, אם נגמר לכם על זה, פשוט תלחצו ככה. אז תלחצו על זה פשוט ככה. אז תראו, כאן על זה. וזה יביא XP, הנה אני כבר עליתי רמה. רגע, 1, 2, תראו, זה מביא XP. וכאן, גם תראו, זה יביא XP. כל פעם שאתם תראו במקום כלשהו זה יביא XP. זה מביא מלא. וגם כל 5 דקות אתם תקבלו XP, זה מלא XP. אתם יכולים לשחק כאן עם חברים שלכם ולעשות להם טרולים עם המהירות. נגיד, הנה רואים, יכולים לעשות לחברים שלכם טרולים עם המהירות ולשחק איתם. בקיצור, זה המפה. אתם עושים ככה וזה מביא XP, הנה רואים, מביא לי, הנה כל פעם מביא לי 1000. טוב, כל שנייה מביא 1000. זה מביא מלא XP, כדאי לכם להשתמש במפה הזאת.
כדאי לכם, אני אומר לכם. אז יאללה. ביי.